בואו נראה תמונת היום שלנו, דוח פרשת המסרונים. אם כן, הנציב תלונות על השופטים, הנציב השופט אליעזר ריבלין קובע, בשום פנים אופן לא הייתה כאן עטיית משפט, קרבת היתר בין השניים מניבה ביזוי, אבל לא היה משפט או קניונה. קנוניה, פרקליטת מחוז המרכז לשעבר אמנם אומרת, אומרים, התכתבות שופט עם אחד הצדדים, זה מקומם, זה לא צריך לקרות, אבל זה היה רק תיאום טכני. עכשיו יש פה כמה שאלה. אחד, אם זה באמת תיאום טכני, אז בוא, למה אנחנו צריכים בערכות מעצר בכלל להחזיק שופט? יבואו השוטרים והחוקרים, ישימו את הכוס הזאת, והכוס הזאת תקבע כמה ימים יקבע, כי אם זה במה למה שבלי בשביל מה, להסיק את מערכת המשפט בענייני זוטות כאלה, כמו קביעה רצינית ושמיעת הצדדים. והדבר שאני שואל, אני תמיד שואל, למי היה אינטרס לסכל את החוקר ואת השופטת? שמעון. משטרת ישראל כמובן. תשובה מאוד ברורה, לכאורה, אבל לפני זה... אז זה אומר שנפלת בפח שלה. לא נפלתי בכלל בפח, יכול להיות שעשו אותה פעם, הבעיה היא... יש בעיה כל כך מכוונת שהיה קל. יש פה כל כך הרבה בעיות, זה לא רק המשטרה. קודם כל, נחשפנו היום בדוח זריז כמובן ומהיר, ומי שחושב שאחרי הדוח הזה אנחנו נגיד שהכל בסדר, טועה. אבל מה הדוח אומר בעצם? שתובע בכיר בתיק של בזק מינה את השופטת בתיק. אם צופים, אתם מבינים, החוקר הבכיר ממנה את השופטת. אם זה לא טירוף מערכות, אני שומע כבר היום בפיד שאנשים תתנצלו לפני מערכת החוק, מערכת המשפט, זה פסיכי. חזרה משנת שבתון, אבל יכול להיות בגלל שהוא רצה, הוא רצה שופטת עם גישה סנגוריאלית. החוקר בוחר את השופט? אתה צודק, אבל אותי מעניין מי רצה גם, שוב, יש פה גם את השאלה, הגדולה, מעבר לזה שזה לא, ברור, זה מזהם את המערכת השופטית. אני אגיד לך מה אומרים, אני אגיד לך את זה במשפט, משטרת ישראל. אני אגיד לך את זה, הוא לא אגיד לך את זה. כן, תגידי משטרת. במשטרת ישראל יש עניין להאריך את המעצר לעצורים, הם ידעו שהשופט והחוקר לא יעשו את זה, ולכן הם נטרלו אותם. זה הדיבור אצל כולם. אז לכן זה אחד, זה א' וב', זה לא, זה לא, זה כן. כשאני הולך ואני רואה בסופר מבצע, אני קורא את האותיות הקטנות ומבין שהמבצע הוא מוגבל. אז כך גם בפרשה הזאת, הייתה כותרת גדולה, של בסוף שירתה דווקא אולי את המשטרה, ומיד בימין קפצו ואמרו, הנה לא, כולם קפצו. רגע, תן לו לדבר, תן לו לדבר. שזה לא אקדח מהשן, זה אפילו לא קפצונים. כי בסך הכל מה שיש כאן בהתכתבות הזאת, שהיא לא ראויה, אבל היא לא תפירת תיק, ולא בחשו, ולא סגרו, אלא בסך הכל אמר לה אותו חוקר, מה הוא הולך לבקש בדיון? בדיון יכול להיות שהשופטת לא אמרה, אוקיי, תראה, היא מופתעת, זה נראה לך נורמלי? תראה, היא מופתעת. זה נראה לך נורמלי? זה נראה לי לא שיבוש, ולא תפירת תיק. גלית. ואני אומר לך, אתה נפלת בפח בעניין הזה. איכשהו פספסת בתור שמאל מסורתי, אוהב אדם, זכויות אדם, יש אנשים שהם נאשמים, זה דיני נפשות. נכון. זה נראה לך הגיוני, באיזה עולם זה נראה לך הגיוני, שהכל על השולחן... זה לא הכל, תקראו את הסמסים. אבל לא סיימתי, אבל לא סיימתי. רגע, אתם שמים לב משהו מוזר בהבסבה. באיזה עולם, התפקיד של הסנגור הוא מיותר לחלוטין, ועכשיו לגבי זה, שימו לב לסלקטיביות. זה לא נכון, אבל זה לא לסלקטיביות. מה כתוב בשעות? מה כתוב למעלה? 17-18? מה כתוב ב... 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 זה צולם 17? מוחקים? 18? מה כתוב על ההודעות? נו, 12, ידוע, זה היה לפני, זה היה איזה 5 שעות קודם, זה דובר שזה גם היה כמה שעות קודם. אבל הטקסט הוא לא טקסט שמראה... הסלקטיביות! יריב, אתה יודע מה אתה עושה? יריב, אתה יודע מה אתה עושה? אתה הבנת כמו כולם, ותתבייש לך באמת בעניין הזה, ואנחנו חברים, פה אתה מלכלך, כי אתה יודע שזה ביזיון, אבל אתה מבין שכל הקבוצה שלך, אם יתגלה הביזיון הזה, אי אפשר לצוד את ראש הממשלה. ולכן כולכם עכשיו אומרים, אין בעיה, נפלת בפח. אתה יודע שזו חרפה, אתה יודע שזה ביזיון, אל תגיד לי איתך קפצונים על זה. אני מסתכל על זה, בחייך. זה אם זה עוזר לנתניהו או לא עוזר לנתניהו. יריב, זה לא ימין, כל הפיד אתמול היה מזועזע. אז הפיד טעה, וכל הפיד היה מזועזע מהפיגוע במשטרה, שלא היה פיגוע. זה לא פעם ראשונה שהפיד מזועזע. תקרא את הוואטסאפ, תקרא מה כתוב פה. מה שהסתבר היה קודם קורה. שקט! טוב, טקסטים, אני כל החיים שלי קורא טקסטים ומנתח טקסטים. דע לך שטקסט חשוב, מה שחשוב, מה שלא נכתב בו. הרבה יותר ממה שלא, לכן זה חשוב לקרוא הרבה שירה. מה שלא נכתב בטקסט הזה, אנחנו לא יודעים. לא נכתבו המון המון דברים, יש שם המון פערים, וזה הדבר המדהיג. עכשיו, מה אתה אומר? אתה לומד על סמך
כמה מקטעים מאוד מאוד שוליים אתה לומד שזה כן בסדר או לא בסדר. אני אומר לכם, חבר'ה, לא מקטעים מכל הטקסט, אבל הטקסט הזה זה לא כל הטקסט. הם התכתבו את המחשבות. הקשר הזה בין תובן לבין, לא הפוך, אני לא קורא מחשבות, אבל אני יודע שהם התכתבו גם שלשום וגם שבוע לפני וגם אחרי וגם בתוך כדי, וחלק נמחק ואני לא יודע מה היה. זה נראה לך תקין, יריב? זה נראה תקין ששופטת וחוקר מתכתבים ככה? אני אומר לך, זה נראה לי גג משמעתי. מפה, להגיד שיש לך פה תפירות, זה פשוט לא נכון. חברים, אני רוצה לעשות סדר. אבל זה מה שאמר דנה ויצחק. אני רוצה לעשות סדר, וזה לא עניין של דנה ויצחק. תראו, יש עניין של הליך משפטי, ובהליך המשפטי באים המשטרה עם החשוד, ובא עם הטובים, ובא הסנגור. ואז המשפט אמור לקבוע את ימי המעצר. המשטרה מראה, הסנגור טוען, והשופט קובע. זה מה שאני רגע, לא. לא, לא. לא תיתנו לי לדעת, סליחה. אני גומר את הטקסט הזה. לא, תפסיק עם זה. ומה שחמור פה, זה מעבר להכל, זה שבעצם כל הסיפור הזה הוא פסדה. כי אם מלכתחילה אין טעם לסנגור של החשוד להגיע, כי הכל נקבע כבר מראש, אז אתה עושה מהמשפט משפח. כי אין פה, כי אין פה באמת הליך צודק. עכשיו היום, לא, רגע. כי, אבל היא לא אומרת אני מקבלת. הוא אומר לזה מה שאנחנו הולכים לבקש, היא אומרת אוקיי, אני רואה מופתע. אוקיי. היא לא אומרת סגרנו. אז היום, היום אלי סיניור, איתי בוויינט, סיפור אחר, איך שוטרים בירושלים, היא אמר ירושלים, מבטלים, אומרים, לא, לא, לא את השופט הזה. אנחנו רוצים את השופטת של הימר. חמור מאוד. שיש להם את השופטת שלהם. עכשיו אני אומר לך, עזוב אלוביץ', עזוב ניר חפץ. תחשוב על העובדה שכל יום נעצרים אנשים, רובם משתחררים אחר כך בלי כתבי אישום, והשופטים הם חותמות גומי, ואתה איש שמאל! אתה איש שמאל! אתה איש שמאל! איך אתה מגן על אנשים? באמת! לא באמת! אתה מחייך! לא, כי אתה צוחק! כי אתה צוחק לי איש שמאל! אתה יודע שאתה צוחק! זה מעצבן, הוא איש שמאל! והוא מגפה! אני לא שם, תן לי שני המשפט! הוא איש שמאל! אז תן לי לדבר! הוא איש שמאל! הוא אמור לגבות את אזרחי מדינת ישראל. זה הרבה יותר גדול מנתניהו. ומה שקורה הוא, זה כן, הוא מגבה את השיטות של המשטרה. הנה, בואי, תשמע, מי מגיע את המשפטיות? איפה היית? שדוד רוזן החליט ללכת ולשים את אולמרט 4 שנים בכלא, החלטה מופרכת לחלוטין. כן, שופטים מקבל. אבל זה היה אחרי משפט. זה היה יותר חמור, זה לא 4 ימים, זה היה 4 שנים. יש משפט על השופטים. במקרה הזה אני מסתכל על מה שקורה, ואני אומר, רק אני אגיד לך, מי קבע ששמאל הוא זה שצריך לדאוג לאזרחים? זה מה שאתה צודק! מי נמצא למסה? רק שזה נמצא למסה! רק שזה נמצא למסה! דרור, הימין צריך לעשות חשבון נזק! על מי כתב הימין צריך? כל הזמן הימין צריך לעשות חשבון נזק! 1984 זה הפורטה של יריב, ותראה איך הוא מגבה פה את המשטרה! אני מסתכל!